On ira écouter Harlem au coin de Manhattan, on ira rougir l'été. C'est la cuisse de cheval. À ta santé, Val. Ça fait 3 heures qu'on est occupé à cheval. Quelle en bouteille... fait, ton anniversaire, et on a déjà goûté 3 bouteilles. Et rappelle-moi comment je m'appelle. Allez, encore un. Allez. Pas de Chaim. De Chaim. Moledet. Yo Moledet. Allez, encore une bouteille après ça. Hein? Et puis on arrête. Trop bien. J'espère que tu as été gâté. Merci. Et que tu as reçu tous les cadeaux que tu aimerais recevoir. Et... Bah, de nous pas encore. Hein? Allez, on t'embrasse. Bye, chou. Qu'on ne mérite que ceux qui se partagent, on entendra chanter des musiques d'ailleurs. Sabi me fanecha, sabab sata, umahim lacha, kol tuf, ve'yom oledet sameach, ve'shiyitgashmu be'emet kol ha'mishalot shelcha. Ata umnam kvar lo yeled katan, ata kvar over lekategoriya shel hagvarim, ve'tehneh b'chayim shelcha, ve'natzel et kol rega, ba'atzlacha. ליובל החמוד, הנכד המקסים, אני מאחלת לך בהצלחה ליום ההולדת שלך 18, שתצליח בדרכך, לאן שתפנה, ומה שתעשה, שהכל יהיה לך בהישג יד ובקלות, ותהנה מכל רגע, ותהנה מכל מה שאפשר. קח את הכל בקלות, ועד 120, ששם ושם. יובל המתוק. Et nous sommes la mer. Vous êtes tous. Ouais, Yuval Katan. Kaze Katan. 18. Yuval, אל תחשוב ש 18 זה נותן לך את כל הזכויות. זה נותן לך יותר חובות. לא הולך לקלקל לך את הכל, אבל רק תדע שזה מתחיל רק עכשיו. רק הבעיות, רק עכשיו מתחיל. עד עכשיו זה היה רק כיף. עכשיו אתה צריך לשלם ארנונה, אצלי, בבית. עכשיו אתה גם צריך למצוא לך מקום חניה בחוץ. אתה צריך להביא חלב, אתה צריך לבשל, אתה צריך לדאוג לכביסה. נגמר, בסדר? אז זהו, תעשה חיים. תהנה מכל רגע. הדלת פתוחה, אבל... רק אם יש לך מפתח שעובד, יכול להיות שאני אחלף רכיב מלול, אבל חמוד אתה חסר פה, אתה לא בא כמו פעם, אבל מקווה שזה עוד יגיע. זהו חמוד, מזל טוב, המון בריאות ותעשה חיים. ביי ביי. אז לכבוד היום הולדת שלך יובל, רציתי לאחל לך המון המון מזל טוב, ושתמיד תמיד תהיה מאושר ולא תפסיק לחייך. ואני ממש שמחה שהכרנו, אפילו שהכרנו במשחק שש בש, ואנחנו לא משחקים שש בש יותר בכלל, אבל יש לנו את הסיבות שלנו. ושנצבור עוד מלא חוויות ביחד, וניסע לעוד מלא מקומות מגניבים, ואולי ניסע שוב לספארי, ואמן אמן נצליח לטוס לחול, וגם... שנעשה שוב את הנייטרן, כי היה ממש כיף, היינו ממש טובים, ואני מאחלת לנו שנרוץ אפילו מהר יותר בפעם הבאה, למרות שהיינו מאוד מהירים. ושתמשיך להיות עם טעם ממש טוב במוזיקה, ועכשיו כל משפחת בוקמן ידע לזה יובל, שתמשיך להיות שף מדהים שמכין אוכל ממש ממש טעים, שנראה גם ממש טוב. ותישאר כמו שאתה מתוק ונסיך וחתיך, ומנומס ומצחיק בטירוף, ותודה שאתה כזה מדהים, וחבר כזה טוב, שאפשר לסמוך עליך תמיד. וזה ממש כיף לי שאני יכולה לשתף אותך ולדבר איתך והכל, ושיש לך עצות ממש טובות. ואני שמחה שאנחנו פתוחים ככה, ותמשיך להיות עם לב כזה ענק,
וזהו, אני אוהבת אותך המון. Then again I couldn't have cause I've traveled all this way for something. היי! לא ראיתי אותך, בדיוק ניגנתי את השיר שאתה נורא אוהב לנגן, את גלשן, אבל ניגנתי את זה כמוך, ממש גרוע. יובל, 18, זה גדול, אתה גדול, אני מאוד אוהב אותך, אתה חבר נפלא נפלא. טסתי איתך המון פעמים לחול ואני מתכנן לטוס איתך עוד המון פעמים לחול. אני אנזור לעד את כל המפגשים המפגרים שהיו לנו, שהיינו נפגשים אחרי בית ספר ולא עושים כלום ועדיין היה לנו ממש כיף. ואני זוכר עוד שהיית קטן ממש, היית בן 15 וחצי, רק הכרנו בשומר החדש, זה היה כזה וואו, איזה נחמד הוא. אז כן, אתה נחמד. ולמדנו להכיר אחד את השני ולהתקרב, ועכשיו אנחנו כבר בסוף י"ב, ואני מת עליך, ויש לך מלא חברים שאוהבים אותך. וגם ההורים שלך נראה לי התרגלו לך כבר אחרי 18 שנים, הגיע הזמן. אז תמשיך לבוא אליי ולנשנש טוסטים עם אבא שלי ולחנות גרוע, ואני אוהב אותך מאוד. היי יובל, מזל טוב ממני. אני רוצה להגיד תודה על כל שנת החברות שלנו, ושהיה לנו הרבה רגעי צחוק, ושאני אוהבת אותך מאוד. ומזל טוב ליום הולדתך ה-18. נשיקות. אני רוצה להכניס את כל הדברים שיש לי להגיד בסרטון אחד, כבר הרבה פעמים אבל אני לא כל כך מצליחה, אז זה יהיה ממש מקוצר ותקבל ברור ברכה גם בלי קשר לזה. בורקי, אני כל כך שמחה שפגשתי לך וכל כך שמחה שטסת לווינה איתי והפכנו להיות חברים טובים. כאילו רוב הזיכרונות הכי טובים שיש לי מהחיים שלי זה איתך. ודן, נתחיל פה, מה יש לי? מה שיש לי להגיד זה ש... אני בטוחה שאתה יודע כמה אני אוהבת אותך וכמה אתה חשוב לי. ובאמת אני כל כך שמחה שיש לי אותך בחיים שלי. היית איתי בתקופות קשות ותקופות מצחיקות ופשוט תודה על מי שאתה, ותמשיך להיות פשוט כאילו כזה בן אדם טוב ומצחיק וחמוד ופשוט החבר הכי טוב שבן אדם יכול לבקש. ובאמת שבאנו, באמת שאני מאחלת לך שבאמת יהיה לך רק טוב בחיים שלך, ושבאמת רק תהיה שמח ופשוט תהיה לך טוב, ואני אוהבת אותך מאוד. מזל טוב. יובל בוקמן היקר, יום הולדת שמח. אתה בן אדם מדהים, חבר מעולה, אני אוהבת אותך מאוד מאוד, יש לנו מלא חוויות ביחד ואני מת עליך. ולכבוד יום הולדת רציתי להקדיש לך איזה שיר טוב, אז... מה אפשר לאחל לילד שיש לו הכל? הרבה בריאות, אוהב אותך אחי בעולם, תמשיך כמו שאתה. אבל אתה חבר שלי טוב מאוד ואני אוהבת אותך, ורציתי לאחל לך לכבוד יום ההולדת שלך הרבה פרחים ובדיחות כאן לא עכשיו, ושתגדל בעוד שנה, ואני אאחל לך עוד פעם מזל טוב כשיגמר לך המלווה של השני אנשים, ורשמתי את זה ביומן. וזהו, מה עוד אפשר לאחל לילד שיש לו הכל? הרבה בלונים. שנה טובה. בוקמן נשמה, מזל טוב, עד 120, שיהיה לך רק בריאות, אוהב אותך מאוד. זהו, אוהב אותך, ביי.
יובלי מתוק, המון המון מזל טוב ליום הולדת עד 120. יובל, המון מזל טוב, הרבה איחולים וברכות. היום הולדתך. תהנה מהיום הזה. הוא רק שלך. אוהבות. טוב, אתה ילד מתוק וחמוד ומצחיק וטרוף ואופטימי וכיפי שאתה תמיד עובד איתי בעבודות ושהיינו ביחד בברלין, היה ממש כיף ובהצלחה עם אלכס, שנשארו הרבה ואני מקווה שנשאר חברים גם אחרי סוף בית ספר. מזל טוב יובל, אוהבות אותך מלא. מה אפשר לאחל לילד שיש לו הכל? אז מאחלות לך המון בריאות, שמחה, אושר, אוהבות אותך, ושתמיד תהיה מאושר ומוקף לחברים, ולעוד הרבה המון. טוב, יובל, מזל טוב, אל תסמם לי את תומר בבקשה. תראה להגיד, וואי וואי וואי, יאללה. יובל, יש לך יום הולדת היום, מה מטורף. מזל טוב, אני רוצה לאחל לך שיהיה לך את היום הכי טוב שיכול להיות, כי באמת מגיע לך את זה. את אחד מהאנשים הכי טובים שאני מכירה. אני יכולה לדבר איתך על הכל, לספר לך הכל, אתה תמיד תהיה פה בשבילי. אתה לא מבין כמה אני שמחה שאתה בחיים שלי. באמת מגיע לך את העולם ומעבר. מזל טוב. יובל יקר. אנחנו מאחלים לך יום הולדת שמח, מכל הלב, אוהבים אותך. רוצים שרק תהיה מאושר, שיהיה לך טוב, שתצליח, שתאהב, ושתממש את כל המשאלות שלך, של החיים הטובים, עם כל החברים ואיתנו. נשיקות ממש. מזל טוב. יובל היקר, תמיד אהבתי אותך מהרגע שראיתי אותך, ומהרגע שאני אוהב אותך, לא? תמיד אהבתי ללכת איתך מכות, כי היית הכי טוב בזה. ואני כמו שתמיד נוכל להרים ולהיות מותר מזוג אצל אתכם. תוכל. תורי. טוב. אז יובל, מאחל לך המון המון מזל טוב, שבשום פנים ואופן לא תשתנה, ותמשיך להיות כמו שאתה, ותצליח ותעשה כל מה שאתה רוצה לעשות. ותהנה מהחיים, אנחנו אוהבים אותך.